305 אלף סטודנטים ילמדו בשנת תשע"ג במערכת ההשכלה הגבוהה. זהו גידול של למעלה משני אחוזים לעומת שנת הלימודים הקודמת. המקצועות הפופולריים השנה הם אדריכלות, רפואה ומנהל עסקים. במשרד החינוך מתגאים כי זוהי השנה הרביעית ברציפות שבה שנת הלימודים נפתחת כסדרה. אנחנו הנדסאים מבקשים שהמדינה פעם אחת ולתמיד תכיר בזכויות שלנו. זאת עדיין לא נמנעו לגמרי השיבושים. פורום המכללות הטכנולוגיות להנדסאים, המונה 60 מוסדות ברחבי הארץ, החליט להשבית היום את הלימודים. זאת בעקבות הזנחה פושעת הכוללת קיצוצים בתקציב בעשר השנים האחרונות שהביאו למצב חירום כהגדרת השופטים. אנחנו לא רוצים שהמדינה תמשיך לממן אבטלה. המדינה צריכה לממן אתכם. יש פה פסיפס אנושי של כל הנגב. גם ארגון הסגל הבכיר באוניברסיטת בר אילן הכריז על שביתה כחלק מסכסוך עבודה הנוגע לפדיון ימי מחלה של חברי הסגל הפורשים לגמלאות. על רקע פתיחת שנת הלימודים נחשף היום מסמך פנימי של המל"ג שגובש בשנתיים האחרונות ומציג תמונה עגומה. על פיו רק קצת יותר מ-11% מהתלמידים לתואר ראשון הם בני החברה הערבית, פחות ממחצית מייצוגם באוכלוסייה. בלימודי התואר השני מספרם יורד ל-7%, ואלו בקרב הדוקטורנטים עומד על 3% בלבד. בסקל האקדמי עצמו מהווים הערבים 2%. והציפייה שלי שגם בשנים הבאות הסטודנטים מעבר ללימודים ולהרצאות יזכרו שהמהות האמיתית של המילה סטודנט זה לממש את כל אותן מטרות ופעולות חברתיות שבעצם הופכות את החברה הישראלית שלנו לחברה טובה יותר. הפוליטיקאים הטריים מנצלים את הנתונים להעביר מסר לבוחרים, בו בזמן שר החינוך שסייר היום במוסדות החינוך בארץ, בחר להגיע דווקא למרכז האוניברסיטאי אריאל עם מסר ברור. אוניברסיטת אריאל תהפוך למוסד אקדמי ומחקרי חזק, שבעוד זמן לא רב יתקשו להבין בכלל על מה היה הוויכוח. וכמו תמיד באמצע הסערה הפוליטית המתגברת, ניתן למצוא קצת נחמה אצל נשיא המדינה, שקיבל היום תעודת מורה מחנך לשם כבוד במכללת לוינסקי, שחוגגת 100 שנה להיווסדה. כל הדברים החשובים קמו לפני המדינה. אוניברסיטה העברית, התזמורת הפילרמונית, לוינסקי. ואילו זה להפך, אני לא יודע מה היה קורה. אילו המדינה הייתה קמה לפניהם, והם רק אחרי זה, בטח לא היו תקציבים. בדברים האלה של הנשיא פרס כפי הנראה תמונה המורכבות של נושא הטיפול בסטודנטים, גם אם ניתנים להם תקציבים, עדיין תחום ההשכלה הגבוהה בישראל זקוק לשיפור.